בוא ילד, בוא רגע לפה, בוא חמוד, בוא אליי, בוא אליי, בוא אליי, בוא אליי. אתה ראית מה עשית? ראית חמוד מה עשית? אתה יודע שזה מאוד מסוכן? נכון שזה מאוד מסוכן, הוא מבועל, הוא מבועל, בואי תפסי אותו, תפסי אותי, לא משנה, הוא מאוד מבועל, הוא מאוד מבועל. טבח שמום, בורא עולם. אתה רואה את המצלמה הזאת? רק בגלל זה יש לי את זה. רק בגלל הדברים האלה. שאחר כך יראו מה היה. בטח, שיראו מה זה. דברים קורים פה, מה זה? ראשון בגימל 3-2, מספר 2